עוד סרטון קצר איך אפשר לאבטח את החשבון גוגל. ככה לפעמים שומעים על מקרים של חברים שפרצו להם למכשיר או שניסו לפרוץ, אז בכל מקרה מה שאני הייתי ממליץ זה להשתמש בדבר הזה, two step verification. זה מוסיף כאילו עוד אפשרות הגנה על הטלפון, ככה ש... זאת אומרת, כשאתם מתחברים אז אתם גם מקבלים איזשהו אס-אמס אישור לטלפון או לאיזושהי אפליקציה של גוגל, כי בדרך כלל זה יכול להיות אס-אמס, כן? או שימוש באותנטיקטור. בגדול, בשביל שזה יהיה קצת יותר ברור, אפשר לנסות להיכנס לדומיין הזה של גוגל, זה my account, google.com, קו הנחי סקיוריטי. בעצם אז אתם מגיעים לעמוד הזה, הוא יראה ככה בהתחלה. צריך להיות V ירוק, כמו שהבנתי. זה אומר שבעצם עברתם על כל הפעולות המומלצות על פי גוגל בשביל להבטיח את החשבון שלכם. אחרי שתעברו ותעשו הכל נכון, אז זה מולד ככה. אז בעצם אתם עוברים, אני כבר לא זוכר איך זה אמור להיות, אבל אצלי, אחרי שעשיתי את הכל, זה נראה ככה. אתם עוברים לכל מקרה שיש לכם לפי הסקשנים האלה. two step verification, לוחצים עליו, בודקים את מה שזה, וירוק. תוודאו אם יש לכם אופציה להוסיף מפתחות. פיזיים, אז תמיד טוב, זה גם טוב לגיבוי. הסיסמה או סיסמאות, מה שתלחצו על זה ותראו. סקיפ, לא יודע, שתעברו לפי ההמלצות. טוב להוסיף תוכנת אותנטיקטור, יש גם של מייקרוסופט וגם של גוגל. בעצם תעברו אחד אחרי השני, אחרי שתסיימו הכל, אז בעצם אמור להיות לכם וי ירוק. גם אם יש לכם כבר אותו, תנסו לעבור את זה, תמיד טוב לעשות דאבל צ'ק. ככה שאם איזשהו האקר ניסה לפרוץ וזה, תמיד תדעו שנגיד יש לכם את הטלפון הסלולרי שדרכו הוא יבקש להתחבר דרכו גם, ואז אתם יכולים לוודא גם אם יש למישהו בטעות הסיסמה, או נתתם בטעות למישהו את הסיסמה, עדיין אתם צריכים את האישור שלכם, של הטלפון הסלולרי, דרך ה-SMS, שתקבלו בשביל להתחבר, כן? זה כל ה-2FA או 2-Step Verification Phones, זה בעצם זה ממש חשוב. עוד דבר שאפשר לעשות זה לנסות לנתק אחרי זה מכשירים. כאן יש לכם את הכניסה, אז אתם נכנסים, Manage All Devices, ואחרי זה שם יהיה לכם בעצם לנתק. אצלי השמות חסויים כמובן, אצלכם זה אמור, אתם תוכלו לראות. Your Connection, Tor Party, זה גם כל ההרשאות במהלך החיים שאתם נותנים לגוגל בעצם מתחברות קלה, אז אתם יכולים גם לראות שפתאום במשהו אתם לא משתמשים ואתם לא זוכרים, אז טוב גם למחוק גם כאן וגם כאן את המכשירים. כאן זה יהיה תוכנות צד שלישי, וכאן זה יהיה מכשירים פיזיים, זאת אומרת, אתם נכנסים פעם אחת לכאן, ופעם אחת לכאן, מוחקים כל מה שלא צריך, זה תמיד טוב לעשות את זה, ככה שלא יהיה איזשהו פרצות הבטחה בעתיד, כי לפעמים יש כל מיני תוכנות שאם פורצים עכשיו לתוכנה פה, אז גם יכולים לפרוץ למסד, לעשות שימוש, טוב להיפטר גם פה, וגם פתאום כאן, שכחתם, איבדתם את המחשב, טלפון וזה, זה טוב כאילו גם לנתק את עצמכם מפה. או פתאום התחברתם אצל חבר, אז זה גם משהו שאפשר לעשות. וזהו, אז למחוק מכשירים ותוכנות מיותרות, דבר אחד. דבר שני זה באמת לעבור על כל ה-2-step verification, שזה מאוד חשוב. וזהו, לדעתי זה אמור למצות את כל התהליך של הבעיות המרכזיות. כמובן לבחור סיסמה שהיא משמעותית, סיסמה ארוכה, בת, לא יודע, 12 לפחות תווים, שכוללות מספרים, תווים מיוחדים וכל מיני דברים כאלה. יש password generator, יש המלצות בגוגל, אם תרצו, יהיה בקשות. אז יהיה אפשר לעשות גם הדרכה לגבי זה. זהו, עד כאן, מקווה שלא היה משעמם מדי.